עשה זאת בעצמך. טיפול בבלוטת התריס על ידי רפלקסולוגיה. בלוטת התריס משתקפת לנו בבוהן, בחלק שמחבר את הבוהן לרגל. כל יום אפשר לעשות כשיושבים מול הטלוויזיה, בשיטות שונות, אם זה לחיצות, סיבובים, לכל הכיוונים, מסביב לכל הצוואר של הבוהן. אפשר לעבוד עם קרם, אפשר בלי. זה מאוד נעים לעבוד עם קרם. רצוי מאוד להתעכב איפה שמרגישים צורך. לפעמים קצת בולט, לפעמים קצת רגישות. וכמובן לעבור לרגל השנייה אחר כך. ושיהיה בהצלחה.